חזרנו ליבי במזרח, ואיתנו על הקו נמצא דוקטור יגאל בן נון. שלום לך. ערב טוב. ערב טוב. מי שלא מכיר, דוקטור יגאל בן נון, בעל 2 תארי דוקטור, חוקר מקרא באוניברסיטת סורבון בפריז, מתמחה בהיסטוריוגרפיה של הסופה המקראית, ומחבר הספר קיצור תולדות יהובה. יהווה, נכון, יהווה. אני שמעתי הרבה הרצאות שלך. דוקטור בן נון, הספר שלך, קיצור תולדות יהווה, מה הוא מחדש לנו שלא ידענו קודם? הרי הביקורת המקרא מדברת שספר התורה... מה הוא מחדש? הוא עוסק בשני תחומים מקבילים, אפילו חובבים. האחד זה מה היה הפולחן בממלכת ישראל ובממלכת יהודה מצד... איך נכתבו טקסטים איך נכתבו הספרים של המקרא. והוא מחדש מבחינה זו את העובדה שלא מספיק נעירים כמו שצריכה במחקר היום, שאין מונותאיזם בכל ספרי המקרא. המונותאיזם או אמון באל אחד התפתחה רק בהדרגה מהתקופה הפרסית והלאה עד התקופה ההלניסטית. בתקופה ההלניסטית הרומאית כבר דיברו רק אל אחד, וכבר לא היו פסלים בבית המקדש. בזמן שבתקופת המלוכה גם בישראל וביהודה היו הרבה אלים, והיו גם פסלים רבים גם בבית המקדש בירושלים. בתוך בית המקדש. בתוך בית המקדש אתה אומר שבקודש הקודשים בעצם היו גם פסילים או פסלים. היו פסלים. ולא קודש הקודשים, כי לא דיברו, אין מונח כזה במקרא. בתוך המקדשים השונים היו פסלים. בכל העולם העתיק אנחנו לא שונים מכל הסביבה התרבותית שסביב ממלכת ישראל ויהודה. בכל העולם העתיק ללא יוצא מהכלל, גם באימפריות וגם בממלכות הקטנות, עבדו אלים רבים, ועבדו אותם בצורת פסלים, ועבדו אותם באמצעות קורבנות במקדשים. זה היה הפולחן שהיה קיים בכל העולם, ובזה אנחנו לא שונים מהשאר. אני מכיר גרסה שבעצם המונותאיזם התפתח איפשהו במצרים, זאת אומרת עם ייחוד של אחד האלים. בכלל לא. בכלל לא. פעם חשבו שבגלל שמישהו רצה איזושהי רפורמה ולהחליף אל שמש אחד ואל שמש שני, החנתון, אז חשבו שמדובר כאן באמונה באיזשהו אל אחד. לא, נשארו הרבה אלים במצרים, החנתון לא פסל את שאר האלים, רק החליף אל אחד, אל ראשי אחד באל ראשי אחר. אין מונותאיזם במצרים העתיקה. היום זה די ברור. זה בית... ערב טוב, דוקטור יגאל בן נון. מה שאתה אומר למעשה זה שהתפיסה שלנו את אברהם אבינו יוצר עולם האמונה המופשטת, הלא פסלית, הלא פגנית, המונותאיסטית, הוא בגדר סותר את המחקר שלך? לא, בשום מקום במקרא לא כתוב אברהם אבינו, וגם לא כתוב שהוא האמין באיזשהו אל אחד ומופשט. אם תמצא לי איזשהו פסוק. לא, אני לא דיברתי על מה שמופיע בפסוקים, רק רציתי לבסס לא לבסס, אבל להכניס את הטענה שלך לאיזושהי מסגרת שיח. מה שאתה אומר בעצם זה שהתפיסה שלנו, ההדיוטות, שהמונותאיזם נוצר בעולמו של אברהם אבינו ומשם מתפתח הלאה עד ימינו, הוא לא מדויק. הוא לא נכון. אני גם לא חושב שיש הרבה אנשים אפילו בפיתות שמאמינים בדבר כזה, כי לא כתוב בשום מקום. האמונה באל אחד התפתחה רק במסגרת היהדות.
יהדות לא הייתה קיימת בתקופה העתיקה, היה קיים משהו אחר, היה קיים פולחן. היהדות בעצם, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, התפתחה רק אחרי שנחרב בית המקדש בידי הרומאים, למעשה רק אחרי שנגמרה תקופת הקורבנות, קורבן הדם. ואז שמכירים אותה משהו היום. חדש מבוסס על הטקסט, מבוסס על ספרים, ולא מבוסס על קורבן. כן, אבל רגע, היהדות שהתגבשה, כפי שאתה אומר, אחרי חורבן בית שני, גם יונקת מהרושם שהיה לה מיציאת מצרים, לדוגמה. זאת אומרת, אם הדפוס ביציאת מצרים היה שיש אדוני והוא בלתי נראה והוא מופיע בניסים ונפלאות ויש 10 הדיברות ומשה רק, אז יש גם לזה איזשהו שורש בתפיסה היהודית שלנו. כן, רק שאמרת למשל שבמקרא מדובר על אל בלתי נראה, לא כתוב בשום מקום שבמקרא שהאל הוא בלתי נראה, ההפך הוא נראה לכל מיני אנשים, גם למשה, גם ליעקב, גם לאברהם, גם לכל העם בצורה זו, בצורה אחרת. וצריך לקחת בחשבון גם שהטקסטים האלה לא נכתבו על ידי אדם אחד או בתקופה אחת מתחילתם מהצופן בצורת ספרים. אלה טקסטים שנכתבו במשך מאות שנים, מהמאה השמינית לפני הספירה עד המאה השנייה לפני הספירה בערך, ואף ספר אחד מספרי המקרא לא נכתב מתחילתו ועד סופו על ידי סופר אחד, אלא על ידי כמה אנשים, ברוב הזמן סופרים שמתנגדים אחד לשני. למשל סופרים שקשורים לבית המקדש לעומת סופרים שקשורים לסביבתו של המלך. כל אחד יש לו אינטרס כמובן שונה, וכל אחד מבטא את הדעות שלו ואת מה שהוא רוצה להגיד בצורה שונה. כך שיש לנו הרבה דברים שסותרים אחד את השני בתוך ספרי המקרא, ואנחנו צריכים לדעת איך לקרוא את הטקסטים האלה, אם אנחנו רוצים כמובן לנסות להבין מה באמת קרה בתקופה העתיקה הזאת, כמו שאנחנו מנסים להבין מה קרה במצרים העתיקה, באשור, בבבל, בפרס וכך הלאה. וצריך לקרוא את הטקסטים האלה בצורה ביקורתית. אני מבין לאן אתה חותר. רק שאלה נוספת ברשותך. מעבר לרצון שלך, נקרא לזה, למצוא את האמת כפי שאתה רואה אותה, והיה הדבר נתון בידיך והיית רוצה עכשיו לשנות את התודעה של העולם, אז מה התודעה החדשה שהיית רוצה עבור העולם? שאין דבר כזה אלוהים, שזה הכל היה פגני, שזה הכל שטויות, לנטוש את הדתות? מה היית מחפש מבחינת הנחלת תודעה דרך המחקר שלך? כן, על כל פנים זה מאוד רחוק ממה שאתה אומר. אני לא אמרתי אף פעם שאלוהים לא קיים, אפילו כתבתי עליו ספר. הטבע האנושי זקוק, מתברר, לדמות כזאת בצורה זו או אחרת של איזה כוח עליון. מתברר שמאז ומתמיד ועד היום הזה גם חילונים, גם דתיים מסתקקים למושג הזה ולדבר הזה. אין לי איזושהי בשורה בנושא הזה לאנושות, כמו שאתה אומר. כל מה שאני רוצה בעצם זה רק לחקור את הטקסט המקראי, לנסות להבין אותו. גם דתיים, גם חילונים יכולים לעשות את אותו תהליך. זה לא פוגע באמונתו של אף אחד. האמונות יכולות להמשיך להתקיים במגוון הגדול מאוד שקיים בעולם, גם ביהדות, גם בחוץ ליהדות. העיקר זה לנסות להבין בצורה ביקורתית את כתבי המקרא. אני חייב לשאול אותך, ביהדות, בכלל בדתות, אומרים תמיד על דת אחרת שהיה מעורב בה איזשהו סקס פולחני. האם דבר כזה היה קיים באמת, או שזה סתם כל עם מספר על עם אחר? לא, יש גם במקרא העניין של השימוש בסקס פולחני בפירוש קיים במקרא. יש לנו דמות של סליחה? בני אלי למשל, מדברים עליהם בספר שמואל א'. כן, לא רק בני אלי, יש לנו הדבר המובהק ביותר, זה האשרה, ומדובר בפירוש על כך שזה בתוך בית המקדש התקיים מין מה שנקרא זנות פולחנית.
כלומר, או שבגלל שיש הרבה אנשים שמגיעים בתקופות מסוימות בכמויות גדולות ביותר לבית המקדש, ואז מתפתחת שם יחסי מין, או מה שיותר בטוח, כפי שאנחנו יודעים היום, היו נשים שקיימו יחסי מין לא רק לצורכי הנאה מינית, אלא כנראה, ואנחנו לא יודעים בצורה מדויקת ביותר, אלא כנראה כתהליך פולחני, למשל, כדי לגרום לכך שאישה תלד או אישה לא תישאר עקרה. ויש לנו עדויות רבות לכך, רמזים בעצם רבים בתוך המקרא שאכן התקיימה זנות פולחנית סביב בית המקדש ובתוך בית המקדש. בתוך בית המקדש אני מכיר את הסיפור על טיטוס, שזה איזושהי אגדה תלמודית. בכל מקרה, הספר הזה מבחינה דתית הוא כפירה בוטה, למרות מה שאמרת קודם. אתה קיבלת איזה שהן תגובות מהעולם הדתי בארץ? העולם הדתי, לא. עולם דתי, תראה, מדובר, אם זה חוקרים דתיים, החוקרים דתיים הם בדיוק כמו חוקרים חילוניים, אין הבדל ביניהם. האמונה הדתית של החוקר לא משפיעה בשום אופן על... נכון. גם בארץ, גם בחוץ לארץ. ההפתעה שלי היא דווקא כמות האנשים הדתיים, אפילו חרדים שכבר לא חרדים והפכו רק לחובשי כיפות דתיים ומקיימים מצוות, העניין שלהם בספר הזה הוא רב מאוד ובכמות ממש מפתיעה. חשבתי אפילו באיזשהו שלב לכנס אותם, לא תמיד זה קל בגלל שלא כל אחד רוצה להיחשף בפני אחרים, אבל זה מעניין אותם אפילו הרבה יותר מאשר חילונים, בגלל שהם מכירים את הטקסט ויש להם עניין להבין אותו. הם גם לא מנסים, אגב, וזה מאוד חשוב, הם לא מנסים לתרץ את הניסים כאילו זה דברים שהתקיימו באופן מדעי, דבר שהרבה חילונים עושים את זה. בשבילם נס הוא נס, וכך צריך להבין, בגלל כותב שכתב את הטקסטים שעוסקים בניסים אכן מתכוון לנס ולא לאיזשהו אירוע שאפשר להסביר אותו כאילו קרה באמת מבחינה מדעית. יש שאלה שאנחנו נוהגים פעם בשבוע לשאול את כל המרואיינים שלנו במהלך הערב, מעין שאלה משותפת שאנחנו אוגרים אינפורמציה לגביה, והשאלה שאנחנו נשאל היום את המרואיינים שלנו זה האם לדעתם התורה היא זו שהמציאה את היהדות. זאת אומרת, האם מתוך הטקסט הזה צמח העם היהודי? אתה רוצה תשובה ממני? בוודאי. כן, תראה, אין שום ספק שלא רק התורה, כל כתבי המקרא, ולא רק כתבי המקרא, אלא כל הספרות שנכתבה גם לאחר מכן, אין ספק שהיא יצרה בסיכומו של דבר את היהדות של היום. כמובן, אחר כך התווספו לזה עוד שלבים שונים, למשל העניין של כתיבת המשנה והתלמוד, ואחר כך במאה ה-16 בעיקר מה שמשפיע היום זה השולחן ערוך. כן, אבל הם כבר תוצרי, נקרא לזה, תוספתות לשורש. סליחה, עוד פעם? הם כבר בגדר תוספתות לשורש, אבל אז תשובתך כפי שאני מבין היא, כן, התורה היא זו שלמעשה אחראית להמצאה הזאת שנקראת The Jewish People. אין בזה שום ספק, רק שכל פעם, איך לקרוא לזה, התורה הזאת שינתה את עצמה, היא התאימה את עצמה למציאות. זאת אומרת, ההלכה, מה שאנחנו קוראים היום ההלכה, השתנתה כל הזמן. גם היום היא משתנה בשנים האחרונות, על הסייגים שהם מוסיפים עליה רבנים, זה גם כן סוג של לשנות את ההלכה לפי הצרכים או לפי הכוונות של מי ששולט בתחום הזה. פה אני איתך לגמרי. פה אני איתו לגמרי, זאת אומרת, הרבה רבנים משתמשים בהלכה לצורך אג'נדות פוליטיות. לא, אני עדיין בסדר, בשאלה משותפת את התשובה הראשונה לערב קיבלנו, ותודה רבה לך. תודה רבה. יישר כוח במחקרים. תודה רבה לכם. נשמח לדבר איתך גם בעתיד. תודה רבה. תודה לכם.
טוב, הוא אמר משהו מעניין, דבר שאני כן מסכים איתו והוא ידוע, זה בעצם שאחרי חורבן בית המקדש, ואתמול היה תשעה באב, היהדות הייתה במצב שהייתה צריכה להמציא את עצמה מחדש. זאת אומרת, היה תמיד העם הסתובב סביב בית המקדש, סביב הקורבנות, קורבן מחצית השקל, ופתאום אין את זה. ואנחנו מכירים את הסיפור של רבי יוחנן בן זכאי שיצא וזה. בכל מקרה, היהדות צריכה להמציא את עצמה מחדש לדת בלי מקדש. דת שהיא לא תלוית מקום. זאת אומרת, אתה יכול להיות יהודי בכל מקום, בלי שום קשר למקדש, וזה מה שהוא עשה, וזה מה שהציל את היהדות, אחרת היהדות הייתה נעלמת, לדעתי לפחות. אני אוחז בזה נקרא לזה חלק מהמצאות במרכאות התורה זה המצאה של אותו אל מופשט, וכך הוא היה גם לנגד עיניהם, אחרת הוא לא היה מגיע למצבו הנוכחי בדורנו. אני מכבד את המחקר של דוקטור יגאל בן נון כמובן. קשה מאוד להתמודד ברמות כאלה של אנשים שחוקרים ודעתם בפרטים. זה כמו להזמין לפה לרעיון אסטרופיזיקאי, כמו שאמרנו קודם, והוא יתחיל לדבר איתך על המרחק בין הכוכבים והמהירות וזה, ואתה תמצא את עצמך בעמדת נחיתות כי אתה לא שולט בחומר, ויש בודדים ששולטים בחומר ברמה של דוקטור יגאל בן נון בתחומו, ובטח לא מצופה מאיתנו לדבר באותו לבל של ידע בעניין הספציפי הזה. דבר אחד, אגב, הוא אמר שאתה הסכמת, לא שהסכמת או לא הסכמת, אני לא זוכר אפילו, אבל אני לא מאמין שבמחקר יש משהו, יש דבר כזה שנקרא אובייקטיבי. תמיד יש, המחקר הוא דטרמיניסטי מטבעו. זאת אומרת, אם אדם ניגש לחקור משהו, והוא מראש אוחז בראייה החילונית נקרא לזה, זאת אומרת שהכל זה איזשהו בראייה החילונית, בלי לפרט יותר מדי, הוא יגיע למסקנות מסוימות. אם אדם ייכנס לתוך המקרא עם ראייה דתית, הוא יגיע למסקנות אחרות על בסיס אותו טקסט. אני אגלה לך סוד, אין דבר כזה אובייקטיבי. אני לא שהזכרתי את זה פה, עשיתי פעם עבודה סמינריונית, שהאם בר כוכבא כבש לירושלים כן או לא. שאלה תשובה במחקר. עכשיו דווקא התשובה יותר הולכת שהוא כן כבש, אבל אין תשובה החלטית. ואני מאוד רציתי להוכיח שבר כוכבא כן הגיע לירושלים, כן עשה איזושהי עבודת קורבנות, מאוד רציתי להוכיח את זה. ישבתי כמה חודשים בספרייה באוניברסיטה, חפרתי, בסוף המסקנה הייתה בעבודת מחקר, אין לי מסקנה. קיבלתי את זה 95, אבל לא משנה, המרצה אמר כל הכבוד שהיה לך את האומץ להגיד שוואלה, אתה לא יודע. כי למרות שהיה לי את הטיעונים לפה ולפה, זה לא תמיד נכון. אני למשל, בנבירה בטקסטים דווקא, הייתי בהליכים של חזרה בתשובה, למדתי טניה, ובנבירה בטקסטים אמרתי, יש לי פה שאלות שלא נשאלות, בגלל זה איכשהו יצאתי מהעולם הזה. טוב, האמת שיגאל בן נון דמות מאוד מעניינת ומרתקת. לא אחלה מבטא. נשמע קצת מוזיקה, ומיד מאחרי זה נדבר עם דוקטור מיכה גודמן. מיכה גודמן הגדול. קצת נשמע את נשמות בנייר, ומשם נמשיך.